יש ימים שהם מאוד מאוד מעניינים, כזה היה שישי למרץ, שבעצם השוק עולה מצד אחד, חלקים מסוימים בכלל יורדים, הפער בין ה-SNP לראסל, נפתח לאיזה פתח כזה שלא היה הרבה זמן, ואם תישארו לסוף הסרטון אני גם אראה איך אפשר לזהות את הימים המוזרים האלה, שבעצם קבוצת חברות מאוד ספציפיות מרמות את המדד ונותנות לנו הרגשה. כאילו יש יום ירוק, אבל מתחת לפני השטח, פחות. סיכום היום של השישי למרץ והסבר על S&P ו-S&P משקל שווה. אתם מוכנים לזה? קדימה, מתחילים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות, אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה, שרק אנחנו מבינים, וכל מה שתראו פה הוא כרגיל, דעתי בלבד. הוא אינו המלצה לפעולה, אינו ייעוץ פיננסי, ותאמינו או לא, היום, אתמול שלכם, היום שלי. קרו דברים מדהימים בערוץ שלנו, אז קודם כל זה הערוץ שלנו, תכירו אם אתם עוד לא סאבסקרייב, זו הזדמנות מצוינת ללחוץ על כפתור סאבסקריפט, יש לנו כבר 42,300 וחודש הבא אנחנו חוגגים שנתיים, תאמינו או לא. מה הדברים המדהימים שקרו? במהלך לייב פתיחה, אתם הבחנתם שמניעת סנאפ מתחילה לעלות, משהו כנראה קורה. חיפשנו את החדשות, עוד מעט נגלה את החדשות, ואחרי זה... המניות שלכם עברנו עליהם, לא זוכרים, עברנו על 10, 20, 30, 40, לא יודע כמה, 70 מניות, איפה זה זז לי פה כל הסמן, על המניות שלכם, וגם אתם כבר התחלתם לזהות יותר טוב בריש טו בוליש, שינויים, עדכונים, אז דרך אגב, אם אתם חדשים פה ואתם עוד לא עד הסוף מצליחים להבין את כל הנושא הזה של הגרפים, אתם יותר ממוזמנים כמובן להצטרף לקורס, פשוט לקרוא גרפים, יש לכם לינק פה בתיאור. וככה לזהות את הדברים יותר בקלות, כי כשאני עובר ומדבר על המדדים או על הגרפים, איך נדע מה אנחנו רואים. אז בואו נתחיל, בעצם איך נסכם את היום, ככה הוא הסתיים. עוד מעט נגיע לסנאפ, אל תדאגו, אבל כן, זיהינו את זה לפני כולם, למה? פשוט כי הסתכלנו בגרף. S&P סיים ירוק 0.07, נאסדק eh, סיים ירוק 0.11, דאו ג'ון סיים ירוק 0.14, שימו לב לראסל יורד באחוז ב-1.46. אחוז נקודה ארבעים ושש, נדון בזה בסוף, נראה מה, מה ולמה ואיך זה נראה. ויקס, אפס שבע שש, ביטקוין, עשרים ושתיים, כמעט 22, ארבע מאות, נחלש ל-1564, דלק כבר על שמונים, נת גז יורד ל-2.5, מתקן את עצמו, תיקון די גדול, דיקסי, מאה וארבע, והאגחים לקראת סיום היום מקבלים את התנופה שלהם, ועולים כלפי מעלה, כשהחששות מפאוול מחר, רק הולך וגובר. למי שלא זוכר, אתמול, אתמול, שלשום, על הסרטון שמתאר על המצב המקרו-כלכלי. ג'רום פאול מגיע להיל, לה מה שנקרא, לקפיטול היל, היום ומחר שלכם. בקיצור, השווקים בלחץ. אם אנחנו מסתכלים על, אתם יודעים, על לפני הסקטורים, תראו, אתם רואים מה, מה הפער הזה, אני אתאר לכם מה אתם רואים, אני אעשה זום אין שנייה, תסתכלו. הקו הצהוב הנמוך זה הראסל, הקו הכחול זה ה-SNP. מה שאתם רואים כרגע, זה בעצם את הפער בין ה-SNP לבין הראסל. הוא לא היה כזה כבר הרבה מאוד זמן. במילים אחרות, משהו קרה מתחת לפני השטח של ה-SNP, אל תדאגו בסוף הסרטון, אני אראה לכם בדיוק מה, שגרם לדבר הזה לקרות. נדבר על זה עוד רגע. אז בואו נחזור לסקטורים, ככה הם תפקדו, שימו לב, utilities, תפקד הטוב ביותר עלה בכחצי אחוז, לאחריו הטכנולוגיה, זה רמז, קונסיומר סטייפלס, פייננשלס אנרגי. והגרוע ביותר המטיריאל והקונסיימר דיסקשנרי. אם אנחנו קופצים קדימה, ככה נראית מפת החום. שימו לב, איזה מניות ירוקות ואיזה מניות אדומות. רמז, סוף הסרטון יהיה לזה הסבר, אבל כבר פה אתם יכולים לקבל תמונת מצב לאיזה מניות. הריבועים הגדולים, ירוקים, הריבועים הקטנים, אדומים, מה זה אומר לריבועים הקטנים, קטנים, קטנים, קטנים כמו הראסל? ראינו לבד, אדומים אדומים. וכשראיתם את סנפצ'אט עולה במהלך הלייב, ישר חיפשנו חדשות ולא מצאנו, והנה זה מגיע. מישהו תמיד יודע לפני הזמן. אז ביי פרטיזן, שני, שתי המפלגות, תאמינו, או לא בארצות הברית, מצליחים לדבר אחד עם השני, לייצר שיתוף פעולה לטובת אמריקה, ולטובת אמריקה שיתוף הפעולה אומר להחרים את טיקטוק. וכן, זו הייתה הערה פוליטית. קחו את זה לאן שאתם רוצים, כל אחד ייקח את זה איך שהוא רוצה. אבל לפחות באמריקה רוצים להחרים את טיקטוק ועל זה אין ויכוחים. לא רוצים טיקטוק. מי שהיה בסיכום שבועי שמע את מה שדיברתי על סין ועל המורכבות, וכן, יש אירוע. זה דיברנו, גוגל, הבלגן לא נגמר. עובדים פונים למנכ״ל, אומרים, תגיד, מה זה לחלוק שולחן? מה זה הדבר הזה? אומר להם המנכ״ל, תקשיבו, אני מסתובב בבניין, זה גוסט טאון. יש מסתובב ה... הצמח מכזה כמו במערב הפרוע במסדרונות, אין נפש חיה, מה אתם מתבכיינים? ובכלל בגוגל יש כרגע בעיה, מוציא, מוציא מייל עדכון לכל העובדים להם תקשיבו, יהיו פחות קידומים, יהיו פחות דברים, יהיה זה, אנחנו צומחים לאט יותר ממה שרצינו. בקיצור, גוגל מבינה שמה שהיה... הוא לא מה שיהיה, ולכן המניה גם בחולשה, באופן כללי, יכול, אתמול היא, היא בסך הכל עלתה, אבל היא בחולשה כללית. את הבוקר טזלה, או לפחות מי שחיכה לרכב טזלה, פתחו בשמחה וגילו שהרכבי יוקרה של טזלה, ה-S וה-X, במחירים מעולים. כמה מעולים? שימו לב, S פלאד עולה 109,990, דהיינו 110 אלף דולר, בישראל זה פי שתיים וקצת נראה לי, אם אני לא טועה, בגלל המיסוי. ואקספלאד אותו דבר, בקיצור, שווה לכל נפש, מה זה 110 אלף דולר. אבל האמת להגיד, האירוע הזה קורה כנראה מזה שיש ירידה בביקוש לרכבים האלה, כי הם רכבים יקרים יותר. המשמעות אבל של הפעולה הזו, זה שטזלה פוגע, פוגעת לעצמה בשולי רווח, כדי להביא יותר מכירות לרכבים האלה, אבל גם מוציאה, נקרא לזה איום. או הצהרת כוונות למותגי היוקרה כמו BMW ומרצדס, ואומרת להם, אני אוכל גם לכם את הארוחה אם אתם תעצבנו אותי. אז תיקחו את זה לאן שאתם רוצים, חולשה לא חולשה, והסיבה שהמניה הייתה חלשה היום, היא לא קשורה לידיעה הזאת, אלא לידיעה שאתם תשמעו עוד מעט. אפרופו, אם אתם רוצים קהילה, לייבים, דיונים, מה שאתם לא רוצים, אתם מוזמנים גם לזה, יש לינק בתיאור. במהלך סוף השבוע היה כינוס של ה-CCP, Chinese Communist Party, והם החליטו, או לפחות האנשים שהם שמו בתפקידים, האנשים הלא, לפחות לפי כלכלנים במערב, האנשים הלא ראויים, הם החליטו שהם מורידים את תחזית הצמיחה ל-5%, כשבעצם מעולם, לא מעולם, אבל בעשרות שנים האחרונות לא הייתה תחזית צמיחה כל כך נמוכה, אז יש עכשיו דיון האם אמרו 5% או... בסביבת החמישה אחוז, או האם הם הורידו את היעדים כדי שהם שיוכלו להכות בהם, זה לא באמת משנה בפועל. סין משדרת שהיא לא צומחת בקצב שהיא רוצה, ולכן נתגז קרס כמו שהוא קרס, כי בעצם הביקושים ירדו. בכלל, אירופה חמה מאוד והמצבורים מלאים, כנ"ל הדלק נחלש, והרבה מאוד תגובות אוטומטיות קרו של מחשבים, כי זה מה שקורה במסחר קצר טווח. עוד קרה, אלטריה, M.O. זה הטיקר, רוכשת את המתחרה של ג'ול בסיגריות חשמליות אנדג'וי, אפשר להבין לבד מה אפשר לעשות מהסיגריות האלה. והנה אנחנו מגיעים ל, אה, לשברי, לדובים שעוברים קפיצוליישן, ווילס פארגו. עוברים קפיצוליישן, אומרים, תשמעו, זה שקפצנו והטכני וזה, אתם יודעים מה? יכול להיות שאנחנו כבר לא בשוק דובי. מייק ווילסון, הדוב הגדול, אומר, חבר'ה, בטווח הזמן הקרוב יש סיכוי לראלי. אני דרך אגב חושב שפחות. אבל אולי הוא יודע מה פאול הולך להגיד בקפיטוליל, או לחילופין אולי הוא יודע להגיד מה יהיה בדוח התעסוקה ולכן הוא אומר את זה, אז הוא אומר, יש סיכוי לרלי קצר טווח, אבל שימו לב, אומר מייק ווילסון, אנחנו באמת לא סיימנו את הירידות. כן, מרקו קולנוביץ' מ-JP מורגן, הוא גם כן ראש ההשקעות שם, אומר, חבר'ה, הגידול בשימוש ב-One Day, Two Expiration, באופציות החד יומיות, כבר מגיע ל-1 טריליון דולר וזה יגרום לבלגן ביום מן הימים. למה זה יגרום לבלגן? אני אסביר. כי בעצם אם יהיה אירוע נקודתי, לא יודע מה, לטוב ולרע, האופציות האלה יכולות לטוס או לחלופין לקרוס. ולקרוס זה אומר שאנשים לא יספיקו לסגור אותם, הם one day to expression אבל הם לא יצליחו. וזה ייצר משהו שנקרא וולמגדון, דהיינו עלייה מאוד חזקה בוולטיליות, ומי שאומר לעצמו, מה זה וולמגדון, מיכה, יש סרטון על זה? אז התשובה היא כן, יש סרטון על זה, והוא נקרא, תנחשו או לא, ארמגדון סלאש וולמגדון. אתם מוזמנים לסרטון הזה, שם אני מסביר על כל נושא הוולמגדון. מה עוד היה לנו פה? רייד, הלואי לורדסטאון מוטורס שמכינה פיקאפ. או לא כל כך מצליחה להכין פיקאפ, הצליחה להכניס 194 אלף דולר אה, במהלך הרבעון ולהפסיד כמעט חצי דולר למניה, בקיצור יש לה כמה כסף? בין 150 ל-170 מיליון דולר, או שהיא תגייס כסף או שהיא תיסגר, בגדול אין פה מה יותר מדי. קרדיט סוויס הבנק, שאתה מכיר עם השוויצרי, טיקר CS. מאבד את המשקיע הכי גדול שהיה לו, זה המשקיע הכי גדול שהיה לו, שבעצם אומר, המשקיע הזה נקרא דיוויד הרו, הוא בעצם אומר, חבר'ה, יש הזדמנות יותר טובות מקרדיט סוויס. לא מעניין. ג'יי פי מורגן, ג'יימי דיימון, המנכ״ל הכל יכול, המיליארדר, אומר, ל-AI יש פוטנציאל מטורף. עוד הוא אומר, שהכלכלה, או הצרכן כרגע, בגרייט שיי, במצב מצוין, והצרכנים מבזבזים. אפילו שהם קצת חוששים מכל מה שקורה בשוק. מצד שני, הוא אומר כמובן תודה לסטוק מרקט ניוז אבן ולגור גבין, תעקבו אחריהם, ככה תוכלו גם אתם לקבל את החדשות, לא תצטרכו אותי להקריא לכם אותם. וכמובן, הוא עוד אומר שהמצב הגיאופוליטי באוקראינה מאוד מטריד אותו, הוא ברמה של World War II, מלחמת עולם שנייה. וכשמתייחס לנושא המלחמה של ארצות הברית בסין, או בכל נושא המדיניות, הוא אומר, אנחנו לא מתערבים, לוקחים כיסא. אחורי, דיברנו על כל אלה, ועד שחגגנו, עד שחגגנו חברה שמזיזה עובדים מייל שלם, חברת זוקס, חברה שאמזון רכשה. אתם זוכרים? עם המסיעה במ... הרשות לביטחון בדרכים, או במילים אחרות, איגוד רוכבי הכרכרות פותחים נגדם בחקירה. נו, מה יהיה? קדמה. נכון, לא ירכבו יותר עם הסוס והכרכרה, תזרמו. קיצור, פותחים נגד אמזון וזוקס אה, בחקירה. נורתפולק, רכבת אה, אה, חברת הרכבות, ששוב בסוף השבוע, שוב באוהיו, שוב רכבת ירדה מהפסים, די. חוקרים אותם, בודקים, הם מוסיפים כל מיני רגשים, בקיצור, בודקים אם יש פה אירוע, בשעה טובה בודקים אם יש אירוע פלילי, אירוע. טרור, טוב שהתחלתם לבדוק את הדברים האלה, אנחנו רק אומרים את זה פה בערוץ איזה שבוע, אולי צריך להגיד את זה באנגלית. ג'ט בלו וספיריט, מחר כנראה היום שלכם במגמת uh, ממשל, uh, ממשל ביידן הרגילה. כנראה לא יאשרו את המיזוג הזה, ככה, יתבעו אותם גם שאי אפשר לאשר את המיזוג, או לא. המניות כמובן היום כבר התחילו לזוז לכל מיני כיוונים, בואו נראה אם יאשרו את המיזוג הזה או לא, מראש זה היה מיזוג מאוד מורכב, הטיקרים זה ג'ט בלו, זה בי, שאני זוכר בעל פה, בואו שנייה נראה, הנה, בי בי אל יו, אל יו, וסייב. עוד. ולא מצאתי על זה עדיין uh, מעבר, אולי מחר בלייב בבוקר יהיה את זה. מרק, גלולה של מרק השיגה תוצאות טובות בניסוי קולסטרול, לכן גם מניית מרק עלתה היום, MRK. מה עוד קרה? בגדול, לא קרה יותר מזה כלום, כולם מחכים לפאול מחר. ואם כולם מחכים לפאול מחר, והשוק היה כמעט ירוק. למה אני אומר לכם שיש משהו מתחת לפני השטח שלא נראה לי טוב? אז בואו נעשה קודם כל הסבר קצר. S&P 500 נורא 500 חברות הגדולות והטובות ביותר בעולם, את זה אנחנו מכירים. את זה גם שמענו, השקעת אורכות טווח, S&P 500, מכירים. בתוך ה-S&P 500 או ה-S&P 500 בעצם מחלק את המשקל, זה אתם גם כבר אמורים להכיר, את המשקל בתוך בין ה-500 חברות לפי המרקט קאפ שלהם. נתח השוק. מרקט קאפ הגדול ביותר זה אפל, ואחרי זה מייקרוסופט, ואחרי זה גוגל, ואחרי זה וכו' וכו' וכו, וגודל הריבוע פה מייצג את המשקל היחסי של אותה חברה ב-SNP. זאת אומרת, או רוצה לומר, כשאפל, מייקרוסופט, גוגל, עולות, זה מושך את ה-SNP למעלה. למה אפל עלתה? היום דיברנו על זה בלייב בבוקר. דרך אגב, אם אתם רוצים תמונה הוליסטית של כל החדשות, כמובן, יש את הלייבים וכולי. כי התחילו לסקר אותה, ואמרו שיש סיכוי שהיא תגיע ל-199 ולכן היא עלתה. כל זה נותן לנו תמונה מאוד מעניינת, בואו נעלה את התמונה המאוד מעניינת, כדי שנוכל לקבל עליה הסבר, SPY, SPY, Enter, HDS, Enter. ובעצם מה שאנחנו רואים זה את המשקל פה למטה, אתם תראו את המשקל של כל חברה, והתרומה שלה ל-SNP בנקודות, זאת אומרת אם נחלק את זה לפי תרומה, Nvidia היום תרמה 58 בייסס פוינט, והמשקל שלה הוא 1.75, תזכרו את המספר הזה, 1.75, 50 בייסס points תרמה אפל, 49 בייסס points תרמה מטה, 28 בייסס points מייקרוסופט ועוד ועוד, אתם יכולים לראות שבעצם מי שתרם היו המשקולות הגדולים וכל השאר תרמו פחות. למה זה רלוונטי? כי כשהחברות הגדולות, מי שהיה ב-2021, סוף 2021 קרתה בדיוק את אותה תופעה. החברות הקטנות התחילו להישבר, והחברות הגדולות נמשכו. קראנו להם אז הבלטות. הם משכו כלפי מעלה. וזה מה שקרה. הם בעצם גרמו ל-SNP להרגיש, תסתכלו, כאילו הוא עולה ב-0.07. סיום מסחר. אבל יש דרך לבדוק את הנושא הזה מתחת לפני השטח. תכירו ותסלחו לי שפתאום העליתי הכל בלבן. את תעודת הסל, שנקראת, יש לנו את SPY, ויש לנו את תעודת הסל השנייה שנקראת RSP. מה זאת RSP? RSP זה תעודת סל של ה-SNP, אבל משקל שווה, שימו לב, Equal Weight. מה זה Equal Weight? RSP זה הטיקר, זה אותם 500 חברות, אבל במקום שיהיה הבדל במשקל, לוקחים את כל החמש מאות, ובעיקרון מחלקים כל מניה באחד חלקי חמש מאות, למה בעיקרון? כי יש פה קצת זליגות, אבל בגדול זה 1 חלקי חמש מאות, לכל מניה. זאת אומרת שהמשקל הוא שווה בין כל המניות. זאת אומרת, הגבוהה ביותר זה 0,34, והנמוכה ביותר... זה, זה, זה לא רלוונטי, רגע גוגל צריך לחבר אותם ביחד, 0.19, 0.13, אבל זה יחסית משקל שווה, אתם יכולים לראות אותם פה. זאת אומרת, אין את הפערים של אפל שהיא 6%, 6 וזה זה, פה זה משקלים קטנים שמתעדכנים כל הזמן. זאת אומרת שיש לנו פה משקל שווה לעומת ה-SPY, שיש לנו משקל שונה בין החברות, רגע נעשה זום אאוט, שימו לב. SPY שלנו את אפל, מייקרוסופט, אמזון, גוגל, ברקשר, אנבידיה, אקסון מובייל, שמושכים כלפי מעלה, לעומת rsp שהכל יחסית אחיד. למי שלא עד הסוף נופל האסימון, מה זה אומר? זה אומר, נחזור למפת החום, זה אומר שכשהחברות האלה דוחפות למעלה, ה-S&P נראה יותר ירוק, כי הן מושכות. בפועל יכול להיות 400 חברות אדומות, אבל S&P יראה ירוק, ירמה אותנו. אוקיי. Okay. למה אני מספר את כל הסיפור הזה? כי בעצם לאורך היום, פחות או יותר משעה 12 וחצי, ה-RSP, המדד היחסי, נהיה אדום. ה-SNP היה אדום לשנייה ואז חזר להיות ירוק. ובעצם כמעט חצי יום, ה RSP היה אדום. וסיים את היום במינוס חצי אחוז. דרך אגב, אם נוסיף לו את ה-IWM, הלוא הראסל, תראו שהראסל, צלל הרבה יותר מהר, למה? כי הוא מורכב מהמניות הקטנות. והמניות הקטנות פה, בקו הצהוב, מקבלות משקל גדול יותר. ולכן אם אתם רוצים לדעת במהלך היום, לאורך היום, רגע, מה, מה קורה ב-SNP? משהו מוזר, ה-SNP ירוק והתיק שלי אדום, או התיק שלי ירוק וה-SNP אדום, מה קורה? תעלו את ה-RSP. והוא ייתן לכם אינדיקציה מספיק טובה, כי הוא סיים במינוס 0.48. ולמה? כי התרומה של החברות הגדולות פה, היא לא מספיק גדולה כדי להשפיע עליו, כי בכלל החברה שתרמה פה הכי הרבה, היא Align Technologies, technologies ALGN, וגם ההשפעה שלה, הייתה 16 בסיס פוינטס בסך הכל. אז SPY, RSP, דרך אגב אפשר לקנות את התעודת סל הזאת גם כן, SPY, RSP, אם אתם מאמינים. שצריך לקבע לפי משקל החברה, SPY. אם אתם אומרים, מה אכפת לי מה השווי שוק שלה? כולם שוות אם הם נכנסו ל-S&P 500, RSP. בסוף זו בחירה שלכם, יש מכאן ויש משם. אז כרגיל, חברים, אני ממש מקווה שנהנתם. יש לנו לייב פתיחה, אחרי זה יש לנו סרטון 6, שיהיה מאוד מעניין, כנראה יהיה על משהו שנקרא טריפל פליי. דרך למצוא מניות שיכו בהכנסות, היכו, ברווחים, היכו. או יותר נכון, העלו את התחזיות לעתיד. זה סרטון 6, לייט נייט זה לייט נייט, וכרגיל, עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא. תודה רבה שהייתם פה. יאללה, ביי.